וחוגים רבים. כשאני כאן לא מרגיש כבר ילד, אלא כמו הגדולים. כן, כן, אוניברסיטה של הקייטנות עם בריכות וחוגים רבים. כשאני כאן לא מרגיש כבר ילד, אלא כמו הגדולים. אני הכי אוהבת את הפעילויות החברתיות שכולנו ביחד, ואני אוהבת פעילויות שהמדריכים מארגנים. המדריכים מאוד שומרים עלינו, הם מתחשבים בנו ועוזרים לנו במה שאנחנו צריכים. קייטנות אוניברסיטת תל אביב הן הקייטנות המובילות במדינת ישראל. אצלנו הילד הוא במרכז העניינים, המורים והמדריכים המקצועיים כולם אקדמיים. אנחנו משתמשים בכיתות, במעבדות, באולמות הממוזגים, כאשר הילד מרגיש סטודנט לכל דבר. קייטנה כיף, מצוין. כן, אני מאוד אוהבת את הקייטנה, ממש כיף. היו לי מלא קייטנות, וזאת הקייטנה כאילו הכי כיפית שהייתה לי. מדריכים הכי טובים, כולם נחמדים. אני מאוד מתחברת למדריכה שלי. החוגים, הגענו לחוגים. החוגים זה חוויה מהממת, פשוט מדהימה. חוגים זה הדבר הכי כיף שיש כאן. אוי, והשייט. אני חלמתי ללכת לשם, אבל אמא שלי אמרה שאני אלך לשם השנה הבאה. אני בחוג הרקטות, והיום היה לנו שיגור והיה פשוט מגניב. הרקטות עפות בערך לבין 90 ל-80 מטר. זה היה מדהים, פשוט מגניב. וכל החוגים פה, אני בטוחה שכולם כיפים. אקשן! אני נמצאת במחנה מדע בחוג מחול, ובעוד 3 שנים אני אהיה בקורס מדריכים. זה תפקיד עם המון אחריות, אני חושבת שאני מתאימה לזה. מה לדעתכם התכונה הכי חשובה שיש למדריך? מנהיגות, בגלל שהוא צריך לדעת להנהיג אותם שהם ישחקו אחריו. בן אדם טוב, הוא צריך להיות אכפתי והוא צריך להיות קשוב לאחרים. אני בקייטנת חלומות שכבה א'. אני מאוד אוהבת את הקייטנה. קוראים לי רעות, והשנה אני השתתפתי בחוג קולנוע. מה שהיה לי הכי כיף זה להכיר
עם חברות חדשות ולהתנסות בדברים חדשים. במחזור הזה הייתי בספורט. אני מתכננת כבר להיות כאן בקורס מדריכים. לאכול. נכון. היה לי כיף מאוד בחוג ספורט. אני אוהב חוג ברקדנס ואני רוקד ברקדנס. קייטנה שהיא נהדרת באוניברסיטת תל אביב. שואלים ההורים מדוע, כי אנחנו כאן כמו הגדולים. ההורים שואלים נו ילד, מה באמת שם כל כך נחמד? שאלה באמת נהדרת, כי אני כאן מרגיש מיוחד. אוניברסיטה של הקייטנות עם בריכות וחוגים רבים, שאני כאן לא מרגיש כמו ילד, אלא כמו הגדולים. כן, כן, אוניברסיטה של הקייטנות עם בריכות וחוגים רבים, שאני כאן לא מרגיש כבר ילד, אלא כמו הגדולים. ובכל זאת בקייטנה שלנו יש גם כיף איכותי באמת. מבלים ומשחקים ביחד והזמן עובר כה מהר. חברים רבים הכרנו ולמדנו רבות ובכיף, ועכשיו מצפה לנו יום חדש מהנה ומלטף. אוניברסיטה של הקייטנות עם בריכות וחוגים רבים, שאני כאן לא מרגיש כבר ילד, אלא כמו הגדולים. כן, כן, אוניברסיטה של הקייטנות עם בריכות וחוגים רבים, שאני כאן לא מרגיש כבר ילד, אלא כמו הגדולים. אוניברסיטה של הקייטנות עם בריכות וחוגים רבים, שאני כאן לא מרגיש כבר ילד, אלא כמו הגדולים. כן, כן, אוניברסיטה של הקייטנות עם בריכות וחוגים רבים, שאני כאן לא מרגיש כבר ילד, אלא כמו הגדולים. אוניברסיטה של הקייטנות עם בריכות וחוגים רבים, שאני כאן לא מרגיש כבר ילד,